שלום וצהריים טובים. שלום וברכה. אנחנו היום מראיינים את מורי ורבי פרופסור בן עמי שילוני, פרופסור אמריטוס באוניברסיטה העברית בירושלים, אשר לימד במשך שנים רבות קורסים העוסקים בתרבות ובהיסטוריה של יפן, גם המסורתית וגם המודרנית, והעמיד דורות שלמים של תלמידים, כולל אני, שאני מאוד גאה להיות התלמיד שלך. אז מבחינתי זה סוג של סגירת מעגל מתלמידך למראיין שלך הפעם. תודה. לעונג לי להתראיין על ידך. מי כמוך יודע לשאול את השאלות הנכונות. אני אשתדל. אז נתחיל בשאלה הראשונה. ושאלה המתבקשת היא כמובן, מה עניין אותך כל כך ביפן? מה עניין אותך בחקר של יפן? ואתה התחלת לעסוק ביפן עוד לפני שהיא הפכה להיות המדינה הגדולה והמפורסמת והמעצמה הכלכלית שאנחנו מכירים אותה כיום. כאשר אתה התחלת לעסוק ביפן, היא עדיין הייתה על הקרשים בסוף מלחמת העולם השנייה. מה הביא אותך ללמוד על יפן? אני חושב שמה שהביא אותי גם הביא הרבה אנשים אחרים מהמערב, עוד מהמאה ה-19, כשיפן נפתחה למערב, בעצם לעולם, והתחילו להגיע אנשים שהיינו קוראים היום תיירים, אבל ברובם היו אנשי עסקים, אנשי אינטליגנטים, אנשי תקשורת, ומה שמשך אותם ליפן, ומה שמושך היום רבבות של ישראלים לנסוע ליפן, זה הסקרנות, שיש פה איזה עולם אחר, שמבחינה מסוימת דומה לעולם שלנו, מבחינות אחרות הוא שונה. מה שהיינו קוראים אקזוטיקה, שיפן הייתה ונשארה ארץ אקזוטית. ומה זה אקזוטי? זה משהו שונה, אבל זה שונה ולא מפחיד, כי אפשר לחשוב על חברות רבות ששונות משלנו, באפריקה למשל, שאנשים חוששים לצאת למקומות האלה מפחד, ואנשי המערב כמו שאר האנשים בעולם, הפחד הרתיע אותם. זאת אומרת, יפן היא שונה, אבל היא מרגיעה. היא מספקת את הסקרנות של האיש שרוצה לבקר בה, והיא מבטיחה לו שלא יקרה לו שום דבר, להפך, שהוא רק ירוויח וילמד. הייתי אומר, זה הסקרנות שטבועה ברוב האנשים בעולם, שהייתה טבועה אצל אנשי המערב, שהיו בתקופה שגילו, גילו ארצות שונות, גילו את אמריקה, גילו את אוסטרליה. זאת אומרת, זה היה מין גילוי, לבוא למקום שאחרים לא יודעים עליו, ולגלות שם, כאילו היינו עכשיו מגיעים לירח ומגלים שם איזו חברה אנושית. מצד אחד הכל שונה, מצד שני הכל דומה. המשחק הזה בין הדמיון לבין השוני משך אותי, כשם שהוא גם משך אחרים, אני חושב. מתי הייתה הפעם הראשונה שבה חשבת על יפן? אני, דוגמה, אני זוכר שהייתי בין 10 ו-11, ראיתי סדרת טלוויזיה על סמוראים, וזה משך אותי מאוד ללמוד על יפן. האם אתה זוכר את הרגע שבו הפעם הראשונה שהשם הזה או הדימוי הזה של יפן נחרט בך? כשלמדתי לתואר השני באוניברסיטה העברית, תואר MA, הייתי צריך לבחור איזה תחום היסטורי, ולא כל כך התחשק לי לכתוב על ההיסטוריות שלימדו אז, גם בתיכונים וגם באוניברסיטאות. שזה היה או היסטוריה יהודית, או היסטוריה מזרח תיכונית, או היסטוריה אירופית, או היסטוריה רוסית, או היסטוריה אמריקאית. כל ההיסטוריות האלה נלמדו ונראו לי הרבה יותר מעניינות, מה ש... לא, נראו לי הרבה פחות מעניינות, מה שהיסטוריות אחרות. לאו דווקא יפן, כל היסטוריה לא אירופית עניינה אותי. ואני זוכר שאז היה סמינר באוניברסיטה העברית,
על דתות יפן, שפרופסור צבי ורבלובסקי, עליו השלום, לימד. וזה סקרן אותי, כי יש פה תפיסה שונה לגמרי של דת, מה שאנחנו רגילים, וגם שמות של אנשי דת שלא שמעתי מעודי. ואז חשבתי שאולי אפשר למצוא עוד קורסים באוניברסיטה שיעסקו בסין או ביפן. והיה סמינר של פרופסור צבי שיפרין, שקיבל לאחרונה את פרס ישראל על ייסוד לימודי מזרח אסיה באוניברסיטה העברית. הסמינר היה על תנועות מרי בסין וביפן. איך הוא הגיע לנושא הזה? הוא היה סינולוג, אבל היות שלא היה שום דבר על יפן, אז הוא הכניס גם את יפן. וככה התוודעתי לפן של יפן. היה גם את הקורס של פרופסור מרון מנזיני. כן, וכאשר חיפשתי מצאתי קורס של מרון מנזיני, היסטוריה של יפן. את ההיסטוריה של יפן המודרנית, ושמעתי את זה אצלו. עוד יותר הרחיב את הסקרנות שלי ואת הרצון ללמוד משהו על מזרח אסיה. את התואר השני, אני חושב שאת עבודת התזה כתבת על הפצצה הגרעינית נכון, של הירושימה. נכון. זה כבר היה כש... הודיעו לי שקיבלתי מלגה ליפן, כי תוך כדי לימודיי לתואר השני חיפשתי משהו מעניין יותר, משהו אקזוטי יותר. ואז אני התפרנסתי כעיתונאי בעיתון שכבר לא קיים היום, קראו לו עיתון הבוקר. ובתור עיתונאי הייתי מקבל את ההודעות של המוסדות ושל השגרירויות לפני שהם הופיעו בעיתון. ואני זוכר שהגיע הודעה של שגרירות יפן על מלגה שביפנית נקרא אז מומבושו, שזה משרד החינוך. היום זה כבר נקרא מונקשו, שזה הכניסו חינוך וספורט, כמו בישראל. וחשבתי אולי אני אנסה להתקבל לשם, אבל היו כל הסיכויים שאני לא אקבל את זה. א', לא ידעתי אף מילה ביפנית. כאילו לימדו אז בירושלים יפנית. לימדו סינית, אבל לא לימדו יפנית. ב', הייתי נשוי טרי עם תינוקת, ואשתי אמרה, מה נעשה עם התינוקת ביפן? אנחנו בכלל לא מכירים את הארץ הזאת. על כל פנים הצעתי, הגשתי מועמדות, וזימנו אותי לרעיון. אני חושב שכמה שנים אחר כך גם אתה עברת את המסלול הזה. אתה היית אחד המרואיינים שלי כן. בקבלה למלגה. המראיינים. כן, המראיינים, סליחה. כן. כשחזרתי הביתה, אמרתי, אני חושב שלא לא התקבלתי, כי הרבה דברים על יפן אני עוד לא יודע. ואז באה הפתעה בטלפון משגרירות היפנית, שקיבלתי את זה. אבל שהם זקוקים עוד למכתבי המלצה. אז הלכתי אז לפרופסור יהושע פראוור, שהיה דיקן של מדעי הרוח, ושאלתי אותו אם אפשר לבקש המלצה. אז הוא אמר, אתה תלמיד לתואר שני ולא גמרת עדיין תואר שני, תגמור תואר שני ואז תצא לעשות דוקטורט בחוץ לארץ. יצאנו באוניברסיטה, אנחנו מאוד עדים, תלמידים שאם רוצים לצאת לחוץ לארץ, שיעשו את זה אחרי שיעשו את התואר השני. בצורה כזאת הם לא רצו לאבד את כל המסלול הזה של התואר השני. אז קיבלתי את הדין, והחלטתי לכתוב עבודת גמר, מרטזה, מה שנקרא אצלנו כיום, על נושא יפני. וחשבתי מה יכול להיות נושא יפני, שאני אמצא את החומר פה בירושלים. א', משום שאין חומר ביפנית, ב', משום שאני לא יודע יפנית, גם אם היה חומר. אז חשבתי, פצצות האטום על הירושימה ונגסאקי, נושא ש...
גם נושא בהיסטוריה האמריקאית, גם בתולדות המלחמות, ויש פה איזה הפן הלא יפני, שווה לפן היפני. אז החלטתי לכתוב על זה את עבודת הגמר. התפטרתי מהעיתון, יש לי זמן, וישבתי מהבוקר עד הערב לקרוא את הספרים שמצאתי באנגלית בספרי הלאומית, ולכתוב ולסכם ולחשוב. במשך חודשיים ישבתי על זה, ואחרי חודשיים הייתה לי כבר עבודת גמר מוכנה. והיה צריך למצוא מדפיסה שתדפיס את זה, אז לא היו מחשבים, והיה גם צריך לדעת להדפיס יפה. אז היו מדפיסות שהסתובבו באוניברסיטה, ותמורת תשלום לא גדול אפשר להדפיס את זה. הדפסתי את זה והגשתי את זה. הגשתי את זה למורה יעקב תלמון, פרופסור יעקב תלמון. היסטוריון הידוע. היסטוריון שגם עסק בהיסטוריה של תרבויות ושל אירועים במאה ה-20. כי בהתחלה שהתייעצתי עם כל מיני מורים, אמרו, זה לא היסטוריה, זה אולי מדע המדינה, כי זה קרה רק עכשיו. באיזה שנים זה? 1965. אבל הגשתי את העבודה לתלמון, והוא התלהב ממנה, נתן לי ציון מעולה, נתן לי המלצה יפה מאוד, הבאתי את ההמלצה לשגרירות, ואמרו, אם ככה אתה מקבל את המלגה הזאת. ועדיין לא הייתי בטוח אם אשתי תשמח או תתעצב על זה. ובאתי וסיפרתי לה שקיבלתי. אז היא אמרה, איפה נגור, איך נמצא בכלל מקום? נגור בארץ רחוקה כזאת. ואז הגיע מכתב מאוניברסיטה בשם האוניברסיטה הנוצרית הבינלאומית, ICU באנגלית. ושהם מקבלים אותי, כי זה היה חידוש עד אז, מהמלגאים של המלגה הזאת היו נשלחים לאוסקה. לבית ספר מיוחד לסדר יפנית, כן. שרוב התלמידים שם היו קוריאנים או סינים, ואצלם הדרך לימוד יפנית הרבה יותר, הרבה שונה משלנו. כלומר, הם יותר טובים בידיעת הכתב והכתיב, אבל פחות ביפנית מודרנית. ככל שהיפנית קשה יותר, היא קלה יותר לסינים ולקוריאנים. וגם מה ששלחו לי זה את הכתובת של הבית שהם מעמידים לרשותי בטוקיו, כולל ציור בדיוק של החדרים, וזה מאוד מצא חן בעיני אשתי, והחלטנו שנוסעים. אמרתי להם, זה לא ימצא חן בעינינו, נוכל תמיד לחזור. זה לא בדיוק ככה, כי כפי שאנחנו יודעים, היפנים מאוד לא אוהבים שמי שנותנים לו מלגה, נכון. שכמה זמן חוזר. אבל מתוך ההנחה הזאת, יצאנו ליפן. מה שמעניין הוא שאז הייתה, היה קו ישיר ממה שנקרא גם נדבג, מלוד, מתל אביב לטוקיו. אה, אוקיי. כלומר, זה שעכשיו השיגו את הקו ישיר. נכון, עומדים לחדש את זה בספטמבר הקרוב. והחברה שטסה הייתה אייר פרנס. אייר פרנס, פריס, תל אביב, טהרן. בנקוק, הונג קונג, נריטה, לא נריטה, הנדה, על יד טוקיו. כן. אז מתי הגעתם ליפן? זה היה בשנת 1965. בסתיו. ולמדת. כן. לאחר מכן את הדוקטורט שלך, אותו כתבת בפרינסטון, תחת הנחייתו של ה... יפנולוג המפורסם מריוס ג'אנסן, עסק בצבא האימפריאלי היפני. זאת אומרת, המשכת לעסוק בתקופה של המלחמה, של מלחמת העולם השנייה, ועסקת במרידות בצבא היפני, בתרבות של אי-ציות בצבא האימפריאלי היפני. והספר שלך, או הספרים שלך, שכתבת על הנושא, Politics and Culture in Wartime Japan, והספר על ה... על התקרית של פברואר 2026, הפכו לספרים מאוד מפורסמים ופורצי דרך במחקר
על החברה והפוליטיקה של יפן בזמן המלחמה. מה הביא אותך לעסוק בצבא האימפריאלי היפני, במיוחד בתרבות של אי-ציות בצבא האימפריאלי היפני? וקודם כל גם לגבי הירושימה ונגסקי. הנטייה שלי הייתה, כלומר, איך היסטוריון מצליח לחדש משהו. דרך אחת היא למצוא כל מיני מסמכים בארכיון או אצל אנשים פרטיים. דרך אחרת היא לקחת את העובדות כפי שהן היו, לבדוק אותן אם אכן ככה הן היו, ולפרש אותן אחרת. אני העדפתי את הדרך השנייה. כלומר, פצצות האטום, לפחות ממקורות בשפה האנגלית, ומהארכיונים שהודפסו. כלומר, קטעים שלמים מיומנים של בני אדם, של מפקדים בצבא האמריקאי, והרבה דברים מתורגמים מיפנית לאנגלית. אז מה שאני חיפשתי זה לפרש מחדש. והשאלה הייתה, האם הפצצות היו נחוצות או לא. והגעתי למסקנה שהפצצות האלה לא היו נחוצות בכלל. כלומר, לא מבחינה מבצעית, יפן כבר הייתה הרוסה, היה קל מאוד לכבוש אותה. ב' לא היה צורך לכבוש את יפן בשביל להביס אותה. אם מגרמניה זה היה שונה, גרמניה נלחמה עד הסוף, עד האיש האחרון. ומה שמעניין הוא שכשגרמניה נכנעה במאי 1945, העיתונים היפנים אמרו, אנחנו שמענו על העם הגרמני הגיבור שנלחם כמו סמוראים, אבל כיום אנחנו לא נכנעים. הגרמנים הוכיחו שהם לא גיבורים גדולים כאלה, נכנעו בהמוניהם. הם אמרו שחטיבות גרמניות שלמות נכנעו בפני האמריקאים והרוסים. הם אמרו, אנחנו היפנים נלחם כסמוראים. כלומר, בסוף המלחמה, היפנים ראו את עצמם כלוחמים טובים יותר מהגרמנים. אבל מה שרציתי להגיד גם, שיפן הייתה הרוסה, מופצצת כולה, חוץ מהירושימה ונגסקי, שבכוונה לא הפציצו אותן. כן, היו ברשימה של ערים שרוצים לבדוק איך הפצצה הורסת. אז לכן לא הפציצו אותן בנשק קונבנציונלי, בפצצות עבירה. כמו שהפציצו טוקיו למשל. טוקיו במרץ 1945, 10 במרץ, הייתה הפצצה אדירה על טוקיו, ו-130 אלף איש נהרגו. הרבה יותר מה שבהירושימה, והרבה יותר מה שבנגסקי. כלומר, אפשר היה להביס את יפן באמצעים קונבנציונליים. ואחרי הפצצה גדולה כזאת על טוקיו, היפנים כבר לא יכלו בעצם לנשום. כן. והיפנים היו מוכנים להיכנע. איך אנחנו יודעים שהם היו מוכנים להיכנע? להיכנע זה לא פשוט, כלומר, איך אתה נכנע? אתה לא מניף דגל לבן כמו בחיילים בודדים. אתה מחפש איזה מתווך שכמו בין שני אנשים שהולכים מכות, שיבוא מתווך וישלים ביניהן. אז מי יכול להיות מתווך? ברית המועצות, שבמשך כל המלחמה נלחמה רק נגד גרמניה, לא נלחמה בכלל נגד יפן. ויפנים תמיד חשבו כשהמצב הגרוע ביותר, נבקש מאדון סטלין שיתווך בינינו. וכשהמצב היה גרוע מאוד, הם פנו לברית המועצות, לסטלין, שבאדיבותו יתווך בין יפן. כלומר, הם ביקשו להיכנע, ואיך אנחנו יודעים שהם ביקשו להיכנע? זה הרי לא פורסם, זה נעשה בסוד דרך צופן יפני שבו השתמשו בין טוקיו למוסקבה. האמריקאים פענחו את הצופן היפני, והיה אפילו יהודי בצבא האמריקאי, שהוא כבר בראשית המלחמה פענח את הצופן היפני. והאמריקאים צוטטו לשיחות בין טוקיו למוסקבה,
וידעו שהם מוכנים להיכנע. אבל למה הם בכל זאת הפציצו? כלומר, המצב הבינלאומי ב-1945 היה של תום המלחמה באירופה, וראשית המלחמה הקרה עם ברית המועצות. ברית המועצות השתלטה על שטחים אדירים במזרח אירופה, ומתוך כוונה לא לצאת מהם, אלא לבסס שם המשטר קומוניסטי. הייתה סכנה שהם יעשו את זה גם ביפן. ירבשו את צפון יפן, למשל, את הוקיידו, ואז צפון יפן יהיה כמו צפון קוריאה, כן. כיום. זה הבהיל את האמריקאים, זה גם הבהיל את היפנים, שחשבו, אם להיכנע, עדיף לארצות הברית. ישר ברית המועצות. כל אחד מאיתנו היה מעדיף להיכבש על ידי ארצות הברית, משל זה ברית המועצות. מה הייתה דרך להביא לקנייה יפנית. אפשר היה לומר שאנשי צבא הבינו את הדבר הזה, וייתכן שאם הנשיא האמריקאי רוזוולט היה חי עדיין, אחרי פיתוח פצצת האטום, לא היה משתמש, אם הוא ידע שאפשר להביס את יפן בדרכים אחרות. אבל באפריל 1945 רוזוולט מת פתאום. הוא היה נחה לפני זה וחולה לפני זה, אבל נבחר פעם רביעית בניגוד לחוק האמריקאי שהיה קיים לפני זה, וקיים רק שתי קדנציות לנשיא. אבל אז הקונגרס שינה את החוקה, ורוזוולט נבחר לפעם הרביעית ב-1940. הוא היה צריך למצוא לעצמו סגן נשיא, עוד במלחמת הבחירות, אז הוא מצא סנאטור ממיזורי, אפור בלתי ידוע בשם הארי טרומן. וכשהוא נבחר רוזוולט לנשיא, הארי טרומן נבחר יחד איתו לסגן נשיא. וכשרוזוולט מת באפריל 45, אז טרומן פתאום נעשה נשיא. כל האמריקאים הופתעו שלו, מי זה טרומן? לא שמענו עליו שום דבר עד עכשיו. כלומר, טרומן נעשה נשיא בעמדה של נחיתות, שצריך להוכיח את עצמו. זאת הייתה הזדמנות בשבילו להוכיח שהוא גבר גבר, לא פוחד להשתמש. וחוץ מזה, איך להתמודד עם הסכנה הסובייטית במלחמה הקרה. אז בדיוק נעשה ניסוי בפצצת האטום בארצות הברית. הייתה הצלחה אדירה. טרומן החליט שלמרות ש... אפשר היה להביס את יפן צורה אחרת, הוא יראה שהוא חזק והוא יודע להחליט. יש פה גם עניין פוליטי, פסיכולוגי. אפשר היה לחשוב שהוא התייעץ בגנרלים שלו, היו לו המון גנרלים לטרומן, החל ממקארתור, שעדיין נלחם נגדו, והיה לו אדמירל בשם ליהי, בכנס השקט, היה לו גנרל באירופה, אייזנהאואר. מספיק להרים טלפון עם מישהו מהם ולשאול את דעתו. הוא לא התייעץ באף איש צבא. ואולי משום שהוא ידע שהם יגידו לו, לא מוכרחים. מעניין שאחרי המלחמה, הגנרלים האלה אמרו שלא היה צורך בפצצת אטום, כי זה אלבון לצבא האמריקאי. כאילו, לא, טרומן לא האמין בצבא שלו שהם מסוגלים להביס את יפן. אז... אבל טרומן הצדיק את השימוש בפצצת האטום, שזה חסך חיילים אמריקאים. הוא אומר, חסך 500,000 קורבנות אמריקאים. איך הוא הגיע למסקנה הזאת? באוקינאווה היפנים נלחמו בצורה מאוד אכזרית. ומי שחישב מה האוכלוסייה של אוקינאווה, מה האוכלוסייה של כל יפן, יכול להגיע למסקנה. שזה באמת, אוקינאווה נפלו פחות חיילים אמריקאים, שבניסיון לכבוש את כל יפן, ייפלו כך הרבה. אז א', באוקינאווה עדיין המלחמה הייתה בעיצומה. לכבוש את יפן, זה כבר יפן לגמרי הרוסה ולא בעיצומה. ב', מי אמר שצריך לכבוש את יפן? כלומר, פעולה יבשתית, פלישה יבשתית, תכננו אותה לקיושו, ‫ואחר כך לאזור טוקיו, ‫ותכננו אותה
לסוף 45 ולראשית 46, כי מבצעים כאלה מצריכים המון תכנון, המון אמונים. כלומר, כן. שום דבר לא בער, למה להיחפז? נכון. אז מה שכן בער, שבוועידת פוצדם, האמריקאים ביקשו מברית המועצות שהיא תצטרף למלחמה נגד יפן, והרוסים אמרו שתיגמר מלחמה באירופה. ניכנס למלחמה נגד יפן, והיות שמלחמה באירופה נגמרה, אז הרוסים אמרו, הודיעו שהגיע הזמן שהם מרוב אהבת האדם, אהבת האנושות, ייכנסו למלחמה נגד יפן. זה לא היה גבורה גדולה מאוד להתכנס למלחמה נגד יפן ההרוסה והמדולדלת. וזה קרה בדיוק יום אחרי פיצת האטום על הירושימה. אז זה מאוד הפחיד את האמריקאים. כי אחרי הפצצה על הירושימה, הממשלה היפנית ביקשה מהשגריר היפני במוסקבה, שמהר מאוד שירוץ לשר החוץ הרוסי ויבקש תיווך מיידי. כשהוא הגיע לשר החוץ והגיש לו את הבקשה, עם נייר הבקשה של הממשלה היפנית, הרוסים החזירו לו נייר, ומה היה כתוב בנייר שהם החזירו? הכרזת מלחמה על יפן. וזה היה יום אחרי הירושימה. כלומר, הסכנה הרוסית גברה פתאום בצורה מוחשית, והרוסים פלשו לצפון סין שהייתה כבושה בידי יפן, פלשו למנצ'וריה, פלשו לאיים הקוריליים בצפון, שיפן כבשה, חלקם קיבלה הרבה זמן לפני המלחמה. כלומר, כל הדברים האלה הביאו אותי למסקנה שהפצצות לא היו נחוצות, לא מבחינה מבצעית ולא מבחינה מוסרית, כי זה היה הכנסת גורם חדש. אני בטוח שאז המחקר הזה התקבל אולי בהפתעה גדולה, כי הנרטיב שאנחנו שומעים אותו עוד כיום, שזה הייתה הפצצת אין ברירה. שזאת אומרת, הייתה לכך גם הצדקה צבאית, גם הצדקה מוסרית, והנה אתה חוקר מהאוניברסיטה העברית בירושלים, מסתכל על הדברים, מפענח אותם אחרת, והמסקנה שלו היא אחרת לחלוטין. אז אני מניח שאז היה לך אומץ רב לכתוב את הדברים בצורה כזאת. כן, הבעיה הייתה שכתבתי את זה בעברית, זו הייתה עבודת גמר באוניברסיטה העברית. מה שחששתי שמישהו במקרה, שמסתמר גם אני למקורות יפנים, יכתוב דבר דומה, ואז זה שכתבתי את זה בעברית זה לזה, אין לזה שום משמעות. העניין הוא שזה לא קרה. מה שכן קרה, ששנה אחר כך, היסטוריון אמריקאי בשם אלפרוביץ כתב דבר דומה, שלא היה צידוק בשימוש בפיצות האטום, אבל הוא לוודאי לא קרא את עבודת הגמר שלי בעברית. אולי זה פורסם בהיסטוריה, נכון? בכתב עת היסטוריה. הרבה יותר מאוחר, כן. הרבה יותר מאוחר. ולאחר מכן, כאמור, בדוקטורט בחרת גם לעסוק במלחמת העולם השנייה, אבל לעסוק דווקא בצבא האימפריאלי היפני ובתרבות של אי ציות בצבא האימפריאלי היפני, כולל המרידה המפורסמת של ה-26 בפברואר 1936. אני יכול לספר שהמנחה שלי באוניברסיטת קיוטו, שסיפרתי לו שאני למדתי אצלך, אז הוא אמר שהספר שלך על Politics and Wartime Japan, Politics and Culture in Wartime in Japan, הוא אחד משני הספרים הטובים ביותר שהוא מכיר של התקופה. תודה, אני שמח לשמוע. תוכל לספר כיצד הגעת למחקר הזה? כן, אבל לפני זה הזכרת את המרידה של 36. נכון. זאת המחקר השני שלי, הוא נאמר, השלישים לוקחים גם בחשבון את עבודת הגמר. כשהתקבלתי, כמו ביפן, המלגה הייתה של שנתיים. וכשנגמרו על שנתיים, אז חשבתי אם נבקש הערכה של המלגה, או פשוט לחזור לארץ ולהגיש מועמדות להוראה באוניברסיטה העברית.
אז כתבתי לשיפרין, פרופסור שיפרין, פרופסור תלמון, והם ענו לי שהם שמחים שאני גמרתי ללמוד ביפן, אבל כדי ללמד באוניברסיטה העברית צריך דוקטורט, וזה לא מספיק מה שלמדתי ביפן. ואשתי לנה מאוד נחרדה, כי חשבה גמרנו, חוזרים לארץ, ועכשיו אני צריך לנסוע לחפש מקום באירופה או בארצות הברית. ואז פרצה מלחמת ששת הימים. בזמן שאני מהסס, והרבה ישראלים אז חזרו לארץ, התנדבו לחזור. וגם אנחנו, אמרתי ללנה, אנחנו חוזרים לארץ. חזרנו לארץ, וחשבתי שאני יושב יומם ולילה ואני אספר לכולם פלאי יפן. בסוף ישבתי יומם ולילה ושמעתי על מלחמת ששת הימים. שאז נראית הרבה יותר מעניינת מכל הדברים ביפן. העניין הוא ש... התנאי הזה של דוקטורט היה חשוב מאוד, ואני שמח מאוד שהם כתבו לי את זה. התחלתי לחפש, אז חלק מאוניברסיטאות לא ענו לי בארצות הברית. חלק ענו לי שהם ישמחו לקבל אותי, אבל אין להם מלגה בשבילי. ומלגה בארצות הברית זה גם שכר לימוד וגם מחיה, אחרת זה קשה מאוד, בלתי אפשרי כמעט. ורק מכתב אחד מעודד הגיע מאוניברסיטת פרינסטון, שאמרו ש... נתנו לאחרונה, קיבלנו מישהו לאחרונה בלימודי יפן, בדוקטורט, מסלול דוקטורט, אבל אנחנו לא בטוחים אם הוא יגיע. אם הוא לא יגיע, אתה תהיה מרומה. ואז קרסמנו את ציפורנינו וחיכינו, עד שהגיע מכתב שאמר שהוא לא מקבל ואני מקבל את זה. וזה עם מלגה, כלומר זה שכר לימוד, עם מלגת מחיה בפרינסטון. וזה היה... צעד מאוד חשוב מבחינתי, וגם אשתי לנה התקבלה עכשיו במחלקה לצרפתית, לכתוב דוקטורט על סופר צרפתי, ואז הייתי צריך להחליט על איזה נושא אני אכתוב את הדוקטורט. אז היות שקצת עסקתי מלחמת העולם השנייה בפצצות האטום, חשבתי לסגת קצת אחורה, לא למלחמה, אלא לכמה שנים לפני המלחמה, כי המלחמה, תלוי איזה מלחמה אנחנו מתכוונים, מלחמה עם סין התחילה ב-37, אז אחרי 36, מלחמה באירופה החליטה ב-39, מלחמה בין יפן לארצות הברית התחילה ב-41, אבל זה החלטתי לעשות את זה על מרידה צבאית ב-1936, לפני המלחמות האלה, לפני שנולדתי, פטינה היסטורית של זמן, ומשהו שהיה מאוד דרמטי, כלומר ניסיון של... של הפיכה, הפיכה צבאית ביפן ב-1936, שנכשל. ונכשל חשוב מכמה סיבות. א', שהיפנים מאוד עסקו בשאלה באיזה מידה המרידה הזאת הובילה למלחמת העולם השנייה, אבל זה נכשל. כלומר, אנחנו עוסקים פה במשהו שהוא מת. ב', המרידה הזאת ארכה 4 ימים. מהפרוץ עד הכישלון, ולכתוב משהו לארבעה ימים, זה יותר קל דוקטורט, משהו למלחמה של 5-6 שנים. אז החלטתי לכתוב על העניין הדרמטי הזה. מצאתי חומר ביפנית, כמו חומר מודפס, ספרים, זיכרונות, והיות שכבר למדתי 2 שנים יפנית, כבר היה לי ידע מסוים וגם מצאתי סטודנט יפני שבא ללמוד אנגלית באותה אוניברסיטה, והוא עזר לי בקטעים הקשים יותר, והתחלתי לכתוב את העבודה הזאת, ובדרך כלל עבודה על יפן באוניברסיטה האמריקאית לוקחת איזה 5-6 שנים, כי זה גם לנסוע ליפן ול... למסמכים, מחקר. ואני קיבלתי מלגה מאוניברסיטת פרינסטון לנסוע ליפן למחקר. היו לי תנאים טובים מאוד, ותוך 4 שנים גמרתי לכתוב, הגשתי את זה למריוס ג'אנסן, שהיה מורי ורבי וגם מנחה. אמנם הוא לא עבר כל משפט ומשפט, יש כאלה
דוקטורנטים כיום שמבקשים ממנחה שיבוא על כל פסקה. כן. הוא אמר, קודם תכתוב, אחר כך אני אקרא את זה. אז כתבתי על הדבר הזה, וגם פה, האם מצאתי חומר שהיסטוריונים יפנים ידעו או שהיו אמורים לדעת, למשל יומנים של המורדים, או למשל הדיווח בעיתונות אותה תקופה על המרידה הזאת, אבל החומר הזה לא ידוע במערב, במערב עוד לא נכתב, ובאנגלית לא נכתב עדיין שום דבר על המרידה הזאת, ומה שנכתב, כמו שמשל ריצ'רד סטורי כתב ספר שנגע במרידה הזאת, ושהוא תיאר אותה כמשהו פשיסטי. ומה שמסתבר שגם היסטוריונים יפנים, כמו מרויאמה מסאו, אמרו את זה היה פשיזם שלנו, היה פשיזם. היסטוריונים מרקסיסטים יפנים. מרקסיסטים יפנים. אז כל ההיסטוריונים היו מרקסיסטים. בשנות ה-60, לומר, אגב, לא רק ביפן, גם בארצות הברית. וההתרשמות שלי הייתה ש... וגם אמרו שזה... היות שיפן הייתה בעלת ברית של גרמניה, צמח ביפן משטר, או הייתה התפתחויות מקבילות לגרמניה. המסקנה שלי הייתה שזה היה שונה לגמרי. א', טוב, זה בעיקר בספר הבא אחריו, פוליטיקה ותרבות, אבל שהמרידה הזאת בעצם הייתה מרידה של תסכול של שכבות שונות באוכלוסייה, בעיקר איכרים, אבל המורדים לא היו איכרים, הם היו קצינים, קצינים צעירים, אבל רובם באו מבתי חקלאים, בתי איכרים, שסבלו מאוד מהמשבר הכלכלי, כי האיכרים היפנים התפרנסו לא רק מגידול אורז, אלא גם מגידול תולעי משי, והענף הזה של תולעי משי נשפר לגמרי במשבר העולמי, והאיכרים ירדו לחרפת רעב, עד די כך שהיו איכרים שמכרו את בנותיהם לזנות. לא היינו מצפים שיפנים מוסריים, נימוסיים, יעשו דברים כאלה. זה מראה את המשבר הגדול שהיה, את הייאוש של איכרים. כלומר, המרידה הזאת אפשר לראות בה מרידה ימנית, כי זה אנשי צבא. הם היו גם מאוד לאומנים, הם גם... הקצינים הצעירים רצו רפורמה בתוך יפן, חלוקת רכוש, האידיאולוג שלהם היה קיטאיקי, שהוא ממש צריך להלאים את הרכוש הגדול, לחלק אותו לאיכרים. היה פה גם משהו סוציאליסטי, משהו שמאלני, אפשר לראות בזה מה, הפיכה ימנית, אפשר לראות בזה הפיכה שמאלנית. אני, המסקנות שלי שאפשר להרחיב, לראות את הרקע, שהתמונה לא הייתה כל כך ברורה כמו שספרי היסטוריה מתארים, אלא היה פה התפרצות של תסכול גדול נגד האליטה השלטת ביפן, שהיו פוליטיקאים ואנשי עסקים וראשי צבא וראשי בירוקרטיה. זאת אומרת, התסכול שלהם יצא נגד כל האליטות האלה, כולל אליטה צבאית. ולכן כשהם... ב-26 בפברואר, 36, באור בוקר, הקצינים הצעירים האלה שרצו לעשות רפורמות, פשוט חשבו שעל ידי כוח אפשר להפיל את השלטון, והקצינים הוציאו את החיילים שלהם, ואמרו להם, אתם אומנתם להילחם נגד האויב, יש לנו עכשיו אויב פנימי שצריך לתקוף אותו, והם פיקדו על החיילים שלהם, ופרצו לבתים של שר האוצר ושל מי שהם חשבו שראש ממשלה. כלומר, הם רצו גם להרוג את ראש הממשלה ולהרוג את שר האוצר ולהרוג את הקצינים הבכירים ששלטו בצבא. אז בחלק מהם הם הצליחו, כלומר, הם היו, אפשר להגיד שהם היו טרוריסטים על ידי רצח, רצו לשנות את המשטר. אבל גם, כלומר, מי היה הדגם שלהם? לא הנאצים בגרמניה, אלא השישי של הרסטורציה של מייג'י, שקראו לעצמם האידיאליסטים או הגיבורים,
שגם הפילו את השלטון, הקימו שלטון חדש. מההנים המערבים. כן. כלומר, אחרי הפרץ הראשון של הרציחות, הייתה בעיה איך רוצחים את ראש הממשלה. היה לו בעניין השרת שלו, בית השרת שלו, שעד היום קיים. זה נקרא קנטי ביפנית. נכון. אבל איך אתה מזהה, אתה פורץ לבניין הזה, איך אתה מזהה את ראש הממשלה. אז כשהם תקפו את הבניין, הרגו את השינגימלים שבפתח, ופרצו פנימה, אז הם שאלו איפה ישן ראש הממשלה. וכששמעו את העיריות, העוזרים של ראש הממשלה, אמרו בואו נחביא אותך, והחביאו אותו בארון של כלי מיטה שיש בבתים יפניים, כזה ארון, שמו אותו שם. שירה, כן. והיה באותו לילה לנד גם אצלו הגיס שלו, כלומר, גיס מגיע לטוקיו, טבעי שראש הממשלה יזמין אותו ללון אצלו. כשגיס שמע את היריות, הוא החליט לברוח. הוא יצא מהבניין ורץ לאיזה סוכה קטנה שהייתה בחצר. וכשהמורדים ראו שאדם שדומה לממשלה רץ בחצר, ירו בו והרגו אותו, ואז הודיעו שהם ניצחו. הבעיה הייתה שהם כולם באו מהצבא, לא היה שם אף אחד מהצי. הקציני הצבא הצעירים בצי נעלבו, למה לא שיתפו אותם, אז גם הם הצטרפו. כלומר, חלקם הצטרף. כן. הבעיה הייתה הפיקוד של הצבא, מה יעשה. הדרך ההגיונית הייתה לירות במורדים, אבל אם זה יכול לפתוח מלחמת אחים בתוך יפן, אז חשבו אולי נשתף את הקיסר, הקיסר מאוד נפגע מהמרידה הזאת, כי אלה היו פקידים וקצינים שהוא מינה אותם. וכשהסתבר להם שהקיסר לא תומך בהם, אז הם היו נבוכים מאוד. ופנו לכל מיני גנרלים שהתפיסו את השלטון, אמרו, הרגנו את ראש הממשלה. אבל מה קרה לראש הממשלה המסכן הם שהתחבא בארון? או העוזרים שלו, שנשארו בחיים, הרובם נשארו בחיים, הם לא הרגו סתם אנשים. ואמרו למורדים, אתם הרגתם את ראש הממשלה, אנחנו רוצים עכשיו לגבור אותו, לעשות לו תפילת השכבה. והמורדים הסכימו, ואז באו הרבה מן הידידים והאורחים לחדר לעשות תפילת השכבה. וביקשו מאחת המשרתות שתלך לארון ההוא, תוציא את ראש הממשלה ותביא אותה לתפילה. בתפילה ילבשו משקפי שמש, כובע, צעיף גדול. ואמרו למורדים, אחד האנשים שבאו לטקס התעלף. צריכים לפנות אותה לבית חולים, אז המורדים אמרו. בבקשה, תפדל, בואו וקחו אותו. וכך ניצל ראש הממשלה. כך ניצל ראש הממשלה. ובינתיים העיתונים כבר פרסמו שראש הממשלה נרצח. וכשהקיסר שמע על כך, הוא ממש זעם, הוא אמר, זה ראש הממשלה שאני מיניתי, איך אתם מנסים, מעיזים לרצוח אותו. כן. ואז הקיסר נתן להם פקודה לראשי הצבא, לדכא את המרידה מיד. כלומר, היה להם כבר פה מסמך קדוש, שהם יכולים לפתוח באש על המורדים, אבל הם לא רצו לפתוח באש על המורדים, כי אז היה את האנרכיה, כמה מלחמת אזרחים. אבל צריך למלא את פקודת הקיסר. אז החליטו למלחמה פסיכולוגית, עם בלונים, עם שידורי רדיו, שבה הקיסר ציווה לדכא אתכם. אם תיכנו עכשיו, לא יונה לכם כל רע. אם תמשיכו להחזיק בעמדות שלכם כמורדים, אתם כולכם תיירו ותמותו. ואז המורדים צריכים להחליט איך מגיבים. אז א', החלק אמרו, מי אומר שזה הקיסר? אמר את זה, לא שמענו את קולו. כי בסוף מלחמת העולם השנייה ישמעו את קולו של הקיסר. ויש כאלה שאמרו, זה היועצים הרשעים של הקיסר יעצו עליו, כמו בתקופת השוגון. מישהו לא לגיטימי שולט. בואו נמשיך. אז אחד מהם ירה בעצמו והתאבד. האחרים אמרו, אנחנו נלך למשפט, ובמשפט נוכיח כמה שהממשלה הייתה גרועה,
וכמה שצדקנו שרצחנו את האנשים האלה. הצבא התחכם והקים בית משפט חירום, בית משפט שדה, זה נקרא, והעמיד אותם למשפט, בית משפט שדה, זה משפט שאין עורכי דין, אין ערעור, והעונש המקובל זה עונש מוות. זה בדרך כלל לבוגדים עושים בית משפט שדה. כי בית משפט שדה דנו את כל הקצינים, כולם קיבלו עונש מוות, המפקדים, החיילים הפשוטים, אמרו מה נעשה איתם, הם מילאו פקודות, נשלח אותם למנצ'וריה, הם יודעים להילחם, שילחמו נגד הסינים. נשלחו למנצ'וריה. ככה המרידה נכשלה. כן. נגעת גם בתפקידו של הקיסר, ובמחקרים המאוחרים יותר שלך, אתה עסקת בקיסרות היפנית. אחד הספרים שכתבת ביפנית על הקיסר, נקרא... על כלכלת הקיסר. זה הספר הראשון. נכון, הספר הראשון על כלכלת הקיסר, והספר המאוחר יותר על... הנרוטנו. זאת אומרת, הקיסר כדמות אימהית. נכון. זה מאוד מעניין. עכשיו אנחנו יודעים שהשנה הקיסר התחלף, וגם התקופה התחלפה. שם התקופה הוא תקופת ריווה. נכון. ויש קיסר חדש. אז תוכל אולי לספר קצת, או מה לדעתך, אילו אתגרים עומדים בפני הקיסרות היפנית החדשה? הקיסרות היפנית ידעה להתאים את עצמה לרוח של הזמן, גם בתקופה המסורתית, בתקופה של המודרניזציה הגדולה, בתקופה של השיקום של אחרי המלחמה, של הדמוקרטיזציה. מה הם האתגרים הבאים של הקיסרות? והאם גם תיתכן קיסרית, למרות שהחוקה היפנית כיום אוסרת זאת. החוקה לא קובעת את המגדר של הקיסר. החוקה היא נוכחית. כן. שהאמריקאים בעצם ניסחו אותה. נכון. החוקה הקודמת של מייג'י אמרה בסעיף הראשון שיפן תשלט על ידי שושלת קיסרים, ושהקיסר הקיסרי יעבור מדור לדור, ובשושלת בחוט הגברי. נכון. ובחוקה הנוכחית, החוקה לא מזכירה את הדבר הזה, אבל יש מה שנקרא חוק סוכנות הקיסר, חוק בית הקיסר. כן. כל מיני תפקידים בתוך הארמון, אז זה חוק מיוחד שקובע. כן, בשביל לשנות חוקה ביפן, זה נורא קשה. צריך שהקיסר ייזום, צריך שהפרלמנט יאשר ברוב בלתי רגיל, רוב של שני שליש, צריך שמשאל עם. נכון, יתקיים. והחוקה היפנית מאז קבלתה ב-1947, היא לא עברה שום שינוי. שום שינוי, שום פסיק לא, נכון. לא שונה, והיפנים לא אוהבים לשנות חוקות. כמו שלכל בית עסק יש איזה תקנון, זה לא משכללים, כל בית ספר יש תקנון, תקנונים לא משנים. נכון. ופעם יפני שאל אותי איך אפשר לשנות, אז אמרתי, תעשו מה שאנחנו עשינו עם התורה. לא שינינו אף פסיק מהתורה, אבל עשינו איזה פירושים. פרשנות. פרשנות, הכל מותר. שהתלמוד פירש את התורה בצורה מודרנית של זמנו, מבלי לפגוע בתורה. אז מצא חן בעיני אותו יפני, שפגשתי אותו לפני כמה שנים, הוא אמר, אני זוכר שאמרת שיש דרך יהודית לשנות חוקה. מה אתה חושב עם האתגרים העומדים בפני המוסד הקיסרות כיום? באחד המאמרים שלך קראת, או להרצאות שלך קראת לקיסרים של היום, שהם סוג של soft power, עוצמה רכה של יפן. זה מושג שאתה משתמש בו הרבה, וגם דברים אחרים. ואני מודה שאני לא הייתי הראשון שהשתמש בטייטה הראשון של כוח חלש, כוח... עוצמה רכה. עוצמה רכה. כן. המונרכיות בעולם התפתחו מעוצמה חזקה, ולאט לאט עוצמה רכה יותר. נחשוב על מלכי אנגליה ומלכה ויקטוריה ומלכה אליזבת, שזה בעצם ירידה מתמדת בכוח של הקיסר. ולמשל, מלחמת העולם השנייה היה מלך באנגליה, אבל אף אחד לא ציפה שהוא יחליט על מהלכים צבאיים,
על שלום ומלחמה. וביפן זה קרה ההפך. זה התחיל מעוצמה רכה מאוד. כלומר, מוסד הקיסרות התחיל כעוצמה רכה, כעוצמה סמלית. ולכן גם הקיסרים לא שולבו בחקיקה, לא שולבו במשפט. בכל ארץ אחרת בעולם הקיסר הוא גם השופט העליון. ביפן הקיסרים לא שפטו אף פעם. במדינות אחרות בעולם הקיסר הוא המפקד של הצבא והצי. אגב, באנגליה כיום המלכה אליזבת היא רשמית, אפשר להגיד על פי החוקה הבריטית, אם כן חוקה בריטית כתובה, אבל החוקה שכל הבריטים מקבלים אותה, המלכה היא עדיין מפקדת העליונה של הצבא והצי. זאת לא אומרת שיושבת כל בוקר ומוציאה פקודות לצבא, אלא שאנשי צבא באים אליה לדברים חשובים והיא חותמת. וביפן, כשהיו ההחלטות החשובות בהיסטוריה, נאמר כשיפן החליטה להיסגר בתקופת טוקוגאווה, או כשיפן החליטה להיפתח במאה ה-19, אלה היו החלטות גורליות בצורה גדולה מאוד. האם הקיסר החליט על זה? האם הקיסר היה שותף להחלטה? האם הקיסר התבקש לאשר את זה? לא. כלומר, לא ציפו מהקיסר לכוח, לעוצמה. לכן אפשר לקרוא לזה עוצמה רכה, או עוצמה סמלית. ולכן אם את שאלת מה אני מצפה, אמרת הקיסרות היפנית, אני אומר להם, מוסד הקיסרות היפנית. כי קיסרות בעצם באנגלית זה אמפייר, וליפן קראו לפני מלחמה ביפנית דאי ניפון טייקוקו, ובעברית הקיסרות הגדולה, לא, הקיסרות של יפן הגדולה. וזה שם חדש של יפן, בתקופת מייג'י התקבל. ולמה הם קראו לזה יפן הגדולה? כי בסין היה שושלת צ'ינג, והשם הרשמי של יפן, של סין, היה צ'ינג הגדולה. ועל הבריטים הייתה אימפריה שקראו לזה בריטיש אמפייר. כלומר, הקיסר היה, רק בחוקה של מייג'י, עשו אותו לשליט. זה מה שהחוקה אומרת, הוא שליט, והוא מפקד העליון של הצבא והצי. אז אפשר להגיד, הנה, סוף סוף הוא עוצמה חזקה. אבל זה רק היה כתוב, המסורת הייתה יותר מדי חזקה. הקיסרים לא הפכו למכריעים. מלחמת רוסיה-יפן, למשל, ב-1945, הקיסר הכריז מלחמה. למה? כי אז בעולם היה מקובל שאם אתה רוצה להילחם, אתה צריך להכריז מלחמה. אותו דבר מלחמת העולם השנייה. הקיסר הכריז מלחמה. האם הוא החליט על המלחמה? ברור שלא. האם הקיסר מייג'י החליט להילחם נגד רוסיה? ברור שלא. גם יש תיעוד שבישיבות של הקבינט, שהוא ישב, הוא התנגד למלחמה, חיבר שיר שאמר עם כל הגלים, עם כל הרוחות נלחמות זו בזו, למה גלי הים שוצפים כל כך. זה גם הוא אמר בפרוץ המלחמה עם ארצות הברית. כלומר, הקיסר קיבל את הסמכות להיות ראש מדינה, מפקד עליון, לרכב על סוס, להחזיק חרב שלא היה בכלל קודם. קיסרי יפן לא רכבו על סוסים, בניגוד למלכי אירופה, שכל אחד היה לו סוס גדול. וקיסרי יפן לא הניפו חרב, לא צוירו עם חרב, לא צוירו על גב סוס, אבל את הקיסר מייג'י לימדו לרכב על סוס, הלבישו אותו מדים. יש עד היום תמונות יפות מאוד של הקיסר מייג'י במדים. והקיסרים אחריו, טיישו ושואה, חונכו. כלומר, החינוך שלהם היה גם חינוך צבאי, שכלל יריעה ברובה, שכלל רכיבה על סוס, יכולת להשתמש בנשק, בחרב. אז אם אנחנו מסתכלים, והחוקה שאחרי המלחמה עוד יותר הקטינה את ה... לא, היא לא עוד יותר, אלא שהיא נאמרה כדי להקטין את מעמדו של הקיסר, והקיסר הוכרז כסמל. כן, מה זה סמל? אנחנו לא יודעים. סמל זה דגל.
סמל זה מגן דוד. האם הקיסר הוא דגל? לא. האם הקיסר הוא מגן דוד? לא. ולכן, למשלת, מה יקרה עם הקיסרות היפנית? יכול להיות שההחלשה המתמדת של מעמד הקיסר, תביא לידי כך שאנשים פחות ידעו מי זה קיסר, או בכלל לא ירצו קיסר. יש כבר כיום יפנים שאומרים, זה בזבוז כסף. כמו שגם באנגליה אומרים, חבל על הכסף. חבל הנדלן של הארמון, אפשר לבנות שם שיקונים לכל חסרי הדיור ביפן. אז יכול להיות שזה יימשך, ואז המוסד הזה, שמילא ככה בתפקידים חשובים בעבר, בצורה סמלית, לא בצורה של הוראה או כוח, שהוא יתפורר ויתמוגג לגמרי. או להפך, שזה שהקיסר כל פעם העצימו אותו בתקופה המודרנית, שאולי שוב יגידו למה בבריטניה מותר למלכה להיות מפקדת של הצבא והצי. אז יכול להיות שזה יפנה לכיוון זה, יכול שיפנה לכיוון אחר. ואנחנו לא יודעים, מה שתלוי, מה שחשוב, זה מה שהעם חושב. כי גם החוקה אומרת שמעמדו של הקיסר הוא כסמל, והוא ייקבע על ידי העם היפני. העם היפני יכול, כלומר, יש המון סנטימנטים כלפי הקיסר, אהדה, יכול להתבסס על זה ולהגיד, כן, אנחנו רוצים קיסר, קיסר, כמו גבר, גבר, מלך, מלך. למה קוראים לו קיסר? אגב, הוא הקיסר האחרון שנותר בעולם. אין יותר קיסרים. אם נחשוב על העולם לפני 100 שנה, העולם היה מלא קיסרים. היה אפילו קיסר בקוריאה. וכמובן היה... בסין, כמובן. כמובן בסין. והסולטן הטורקי, אפשר להגיד שהיה קיסר, הצאר הרוסי היה קיסר, לגרמניה היה קיסר, לאוסטרו-הונגריה היה קיסר, לארצות הברית לא היה קיסר, לצרפת לא היה קיסר. אז יכול להיות ש... המוסד הקיסר יתבטל. כן. כי גם המילה הקיסר באנגלית התחיל להשתמש בה רק במאה ה-19. כן. אולי, טוב, זה גם תלוי, אני מניח, בקיסר החדש. הקיסר הייסי, שסיים את תפקידו בהשנה, באמצע השנה, אז אני חושב שהוא הצליח להציג את עצמו כסמל של הדמוקרטיה היפנית. נכון. עם הקיסר מייג'י, הוא היה סמל של המודרניזציה היפנית. הקיסר טיישו היה סמל של ההתפתחות של המדינה היפנית, טיישו דמוקרשי, הדמוקרטיה של טיישו. הקיסר שואה, או הירוהיטו, כפי שהוא ידוע במערב, הוא הקיסר של המלחמה ושל השיקום אחרי המלחמה. הקיסר הייסי הוא הקיסר של הדמוקרטיה היפנית. מה יהיה עם הקיסר החדש? הקיסר ריווה, אולי זה גם קצת תלוי בו. אבל עדות לתמיכה שלה זכה קיסר הייסי היא בטקס הסיום בדצמבר האחרון, כאשר הוא קיבל אליו אנשים ועשרות אלפי יפנים צבעו על דלתות הארמון. נכון. אני מקווה שהעוצמה הרכה היפנית הזאת יימשך. כן, וגם תלוי מה נרוהיטו, הקיסר הנוכחי, מה הוא יעשה. עד עכשיו מה שאנחנו מייחסים לקיסרים היפנים זה לא בזכותם. כלומר, הם לא יזמו את זה. הדמוקרטיה של טיישו, ספק אם טיישו, הקיסר טיישו בכלל שמע את המילה הזאת. ואותו דבר, מייג'י. נכון. לא יודע אם אמרו לו דמוקרטיזציה. נכון. או מודרניזציה. אז המונח היה מערביזציה, להיות כמו במערב. ושהיה קצת דמוקרטיה במערב באותה תקופה. החוקה של מייג'י יש בה יסודות דמוקרטיים גם. נכון. אז יכול להיות... לכיוון הזה או לכיוון אחר. כל פנים יפן תצטרך להצדיק כלפי העולם למה יש לה מוסד שנקרא קיסר, שאין לה אף מדינה אחרת. מה פירוש קיסר? קיסר פירושו קיסרות, שהמדינה היא לא רק מדינה אחת, אלא היא שלטת על הרבה מדינות אחרות. כל הקיסרויות או שהיו כאלה או שהתיימרו להיות כאלה. אז לכן המילה קיסרות או אמפייר באנגלית, או טייקוקו ביפנית, מחייבים שתהיה, שיהיו מושבות או שליטה הרבה יותר גדולה.
האם ביפן יש כיום שליטה יותר גדולה? ברור שלא. אז לכן מבחינת המושג של האימפריה, זה לא קיים ביפן. כן, באנגלית זה אמפייר ואמפרור, אז זה אותו שורש. אם אין אמפייר, איך יכול להיות אמפרור? בעברית אפשר להגיד, אין קיסרות, איך יכול להיות קיסר? עובדה שיש קיסר. אז יש פה איזה הולכת שולל של הדמות. אז אם ככה, איך יקראו לקיסר? גם במאה ה-19, גם במערב, גם חלק ביפן קוראו לו מיקאדו, על שם קיסרים, תואר עתיק מאוד. אבל ספק אם הם יחדשו את זה. מה שאולי יחדשו זה אתה בחוקה, כי הפרק הראשון עוסק בקיסר. יש שני פרקים פרובלמטיים בחוקה הנוכחית. אחד זה סעיף 9, שאוסר על יפן לקיים מלחמה. ואפשר או להצטייד למלחמה. אז אפשר לומר שהקיסר אולי שמח על הדבר הזה, ואין ספק שהירוהיטו לא נתן את אישורו לחוקה שנכתבה על ידי מקארתו, והוא הסכים להיות סמל. כן. השאלה למה הסמל. ייתכן שהיפנים ייצאו ממה שהם מתכוונים היום, שלא סתם סמל כמו דגל, אלא שהוא יסמל משהו חיובי באנושות, למשל סמל השלום של יפן ושל העולם. ואז אפשר לאחד את אולי את סעיף 1 וסעיף 9. מעניין. וואו, זה דעה מאוד מעניינת. אני יודע שביפן לפחות יש הרבה מאוד אנשים, פוליטיקאים כמובן, אבל גם לא פוליטיקאים, שמצפים שהקיסר ייקח תפקיד ציבורי רחב יותר, או שיגדיר מחדש את מהו סמל. גם שיעזוב את טוקיו ויעבור לקיוטו. זה אנשי קיוטו בוודאי רוצים בכך. אז המחקרים, אנחנו עסקנו בכמה מהמחקרים שלך, מחקר על ההפצצה של הירושימה ונגסאקי, מחקרים על הצבא האימפריאלי היפני, ובמיוחד תקרית ה-26 בפברואר 1936, מחקרים שעוסקים במוסד הקיסרות ובקיסר היפני. וכאן אולי המקום לשאול אותך, מי הם החוקרים שהשפיעו עליך יותר מכל, או לדעתך, מי הוא החוקר או מי הוא היפנולוג הזר המוביל, או המרכזי לדעתך, שהשפיע על העבודה שלך או שקיים, או שחוקר היום? שאלה טובה. ברור שמריוס ג'אנסן, שהיה המנחה שלי בדוקטורט, ומורה שלי משל 4 שנים, השפיע עליי. הוא גם כתב על הרסטורציה של מייג'י, על סקמוטו ריומה, אחת הדמויות הראשיות, ועל תקופת טוקוגאווה, וגם על המאה ה-19, ועל התקופה המודרנית. אין ספק שאדם כמור השפיע עליי. יש היסטוריונים יפניים, הירוקאווה דייקיצ'י. בארצות הברית, אפשר להגיד שקרול גלאק, שהייתה פה באקדמיה והרצתה, ושנינו ראיינו אותה. נכון, נכון. היסטוריונית של מחשבה אינטלקטואלית ביפן המודרנית, וחוקרת מרשימה מאוד. גם תקופת מייג'י, על המיתוסים של תקופת מייג'י. נכון, נכון. חוקרת של המיתוסים, היסטוריה ומיתוסים בתקופת מייג'י. בהחלט, אני גם הושפעתי מאוד על המחקרים שלה. מצוין. אז אם כך, אתה חקרת תחומים שונים בפוליטיקה ובהיסטוריה של יפן. אם היו מעניקים לך 50 שנים נוספות של מחקר, אילו תחומים לדעתך כיצד כדאי לחקור ביפן? יש עוד תחום שלא הזכרנו, כן. שהקדשתי לו מספר שנים, וזה היהודים והיפנים. נכון. ופה, כמו מה שכתבתי, הספר יצא באנגלית, תורגם פעמיים ליפנית, כלומר ידי שתי הוצאות שונות, אבל לא כתבתי אותו בעברית, חלק מזה מתוך חשש
שם, כשאני מדבר על היהודים, אני לא תמיד אדייק, יש פה בארץ עשרות אנשים שרק מחפשים איזה היסטוריון שכתב משהו על יהודים ולא דייק. אבל הכוונה הייתה קודם להראות את שתי התופעות האלה, התופעה היהודית בהיסטוריה והתופעה היפנית בהיסטוריה, כתופעות מיוחדות, שיש דמיון מסוים ביניהם, שבעצם התחילו מקשיים גדולים, שלא היו בעבר ידועים בעולם ומשפיעים בעולם, ושבתקופה המודרנית עברו מהפכה גדולה מאוד, והפכו להיות למאוד משפיעים בהיסטוריה התרבותית, המדעית של אירופה. והדבר השני היה שדווקא ההצלחה של היהודים ושל היפנים במאה ה-19, במאה ה-20, בהרבה מאוד תחומים, עוררה התנגדות, עוררה שנאה וקנאה. כלומר, איך זה ייתכן שיהודי שלא מאמין בישו, ושהוא בעצם איש כספים, איך ייתכן שהוא יקים מדינה עם תעשייה מפותחת, צבא מפותח, כלומר, זה כאילו לא מתאים. כלומר, ההצלחה היהודית לא מתאימה למה שחשבנו ליהודים. אותו דבר עם יפן. איך זה שמדינה כזאת של גיישות וכל מיני דברים, מצרכים זולים ופשוטים שהם ייצרו לפני מלחמה. איך מדינה כזאת יכולה להקים צבא מודרני, לבנות מטוסים מודרני, נוסעות מטוסים מודרניות. משהו פה לא השתלב. וזה הוליד גם רגשות אנטישמיים באירופה נגד יהודים, רגשות אנטי-יפניים חריפים בארצות הברית. כך שבעצם היהודים והיפנים, שמאוד רצו להצליח ומאוד הצליחו להצליח, עוררו על עצמם טינה רבה מאוד בעולם. ולפעמים הם הצליחו יותר מדי, אם היו קצת נרגעים, זה יותר טוב. זה היה החלק הראשון של מה שכתבתי על היהודים והיפנים. חלק שני היה על היחסים, מתי הגיעו היהודים הראשונים ליפן. ופה יש לנו הרבה מאוד מיתולוגיות, הרבה מאוד אגדות על עשרת השבטים ועל אוצרות המלך שלמה בשיקוקו, ומגיני דוד במקדש איסה. כלומר, מה יכול להיות יותר הוכחה שיהודים הגיעו ליפן לפני אלפי שנים, אם במקדש הכי קדוש ליפן באיסה יש מגני דוד. העניין הוא שמגן דוד לא תמיד היה סמל יהודי, רק בימי הביניים. כלומר, בתקופה של ראשית יפן, אם באמת עשרת השבטים הגיעו ליפן, הם לא נשאו איתם שום מגן דוד, לא על הבגד ולא על הדרכון, לא על ה... ידוע זה, מגן דוד זה סמל יהודי מאוחר. ב', הלכתי לברר מי צייר את מגני דוד האלה. במקדש איסה. מקדש איסה. הסתבר שחברה יפנית של סויה, של, איך נקרא לזה? סויה? מיסו? כאילו, בעברית. זה לא דווקא משקה, זה רוטב. רוטבים. חברה לרוטב סויה. זה היה הסמל המסחרי שלה. אתם יודעים, לרוב היפנים יש סמל של המשפחה, שנקרא קאמון. וזה היה סמל המשפחה של מייסדי חברת רוטב סויה במאה ה-20. זה לא הוכחה שיהודים הגיעו ליפן. אחר כך יש הרבה אנשים, כולל ישראלי אחד, שאמרו שההוכחה לזה שיהודים הגיעו ליפן זה הדמיון בין השפות. והם לקחו, פתחו מילון עברי, מילון יפני, ואמרו, בדקו מילה מילה, ואמרו, למשל, כנסת. אמרו, יש ביפנית, כן, סי. סי זה פוליטיקה או שלטון, וכן זה כן פה, זה חוקתי, שלטון חוקתי. אז אמרו, כנסת וכן סי, כנראה מאותו שורש. כלומר, כל אלה שטוענים שעברית ויפנית דומות זה לזו, או שהוא ישראלי שלא יודע יפנית, או שהוא יפני שלא יודע עברית. כי כל מי ש... כל ישראלי שיודע קצת יפנית, יודע שהשפות שונות לגמרי.
יותר קל למצוא מילים דומות בין יפנית לבין פולנית, או כמובן אנגלית, חוץ מהמילים החדשות מאנגלית שמגיעות. או למשל הונה, שזה עצם. אז אפשר גם לקרוא את זה בונה, זה ידע פה בון. אבל להגיד שהיפנים לקחו את העצם מאנגלית, זה מצחיק. אז כל ההוכחות האלה כאילו. ואחר כך עברתי לספר על פרשה, פרק חשוב מאוד ביחסי ישראל, ביחסי יפן עם יהודים, זה מלחמת רוסיה-יפן. טרומפלדור כולנו מכירים. איבד את ידו במלחמה הזאת. כן. איבד את ידו מפגז יפני. כן. וקיבל יד תותבת מרופא יפני. נכון. ואז... אפילו כמה ידיים לא תותבות אגב. ניסיתי לברר שלא איזה יד אתה מתכוון. היה יד של שבת ויד של יום יום, נכון? תותבת, כן. כן, משהו כזה. אני, כן, אני חושב שבצבא הרוסי שירתו קרוב ל-30,000 חיילים יהודים. כן, זה אני כתבתי. והרוב הרופאים והאחיות בצבא הרוסי היו יהודים. נכון. עד כדי כך שהאחיות הגישו בקשה לצאר שירשה להן להופיע בחלוק הלבן, בלי הצלב האדום. כי אז אחיות בעצם הועסקו כאחיות מלחמה. כן. עם הצלב האדום. והצאר הרוסי נתן להם, כן. המתנה יפה מאוד מהצאר הרוסי. אבל היהודים בכל העולם התלהבו מהניצחונות של יפן. המחבר של התקווה, נפתלי הרץ אימבר, כתב שירי הלל ליפן. ובנקי יהודי יעקב שיף נתן להם הרבה כסף. שהיהודים בהחלט עזרו ליפן לנצח במלחמה. זכה לכבוד רב ולעיתור כן. של הקיסר היפני. הוא לא היהודי היחיד שזכה לעיתור מיוחד מהקיסר היפני. גם אתה זכית לעיתור כזה על הפצת תרבות וחקר יפן בעולם. חשוב להזכיר. בתקופה המודרנית החלו להגיע יהודים ליפן, גם מארצות הברית וגם ממדינות אסיה. נכון, ביוקוהמה, אני הייתי לפני כמה חודשים בבית הגברות של הזרים. גיא ג'ימבוצ'י ביוקוהמה, ושם אפילו ביקרתי בקברו של שויאר, יהודי מבולטימור, שהיה ראש המועצה של הזרים הראשון. והעיתון האנגלי הראשון ביפן, הוא ייסד אותו. אבל אז לא היה עם אותיות נפרדות, אלא חיתוך עץ. זה די קשה לעשות, ככה שהעיתון לא התקיים הרבה זמן. מה שמעניין ביוקוהמה בגיא ג'ינבוצ'י, שיש שם הקבר של האנגלי הזה, שאנשי סאצומה הרגו אותו. ריצ'רדסון. ריצ'רדסון, כן. כן. בבית הקברות היהודי, אם שמת לב. נכון. אז, כלומר, אם הייתי בין אלה שאומרים שדמיון רב בין יהודים ליפנים, הייתי אומר, הנה הוכחה, קבור בבית קברות יפני, בבית קברות, בחלקה יהודית של בית הקברות היפני, כעבור איש הזה, כלומר, או שריצ'רדסון היה יהודי, או שחשבו שהוא יהודי, או שהוא התגייר לקראת מותו. אבל זה, מישהו אמר לי, ושאלתי למה הוא קבור שם, אמרו, זה מקרי לגמרי, שקברו אותו לפני שזאת הייתה החלקה יהודית. נכון. אבל יש בנגסקי, בית קברות יהודי, יש בקובה. נכון. בית קברות יהודי. העניין הוא שבטוקיו, לא היה בית קברות יהודי, מה שמראה שהדתיות של היהודים שהגיעו ליפן הייתה די רדודה. אמנם יעקב שיף עשה סדר פסח בטוקיו במלון שלו, אבל אין לנו דיווח יפני על תפילין, על סוכות בחג הסוכות או מצות בחג הפסח. אם כי לשבויים הרוסי, היהודים בצבא הרוסי שהיו ביפן, ביקשו חג הפסח שיביאו להם מצות, והשלטונות היפנים הסכימו. הקהילות יהודיות ביפן עפו מצות והביאו את זה לשבויים היהודיים. אגב, בין השבויים היהודים היה אדון בשם יוסף טרומפלדור, שהרשו לו לא רק להיות פעיל, אלא להקים תא ציוני במחנה הסורים, מחנה השבויים הרוסי. הרשו לו להתכתב עם כל ראשי הציונות באותה תקופה בעולם, ולשלוח מכתבים ולקבל מכתבים.
והרשו לו ללמד עברית, להקים אולפן לעברית במחנה השבויים, מה שמראה שליפנים הייתה גישה מאוד חיובית לשבויים היהודים בין השבויים הרוסיים, והסיבה היא שהם רצו לעודד גופים אנטי-צאריים, אנטי-רוסיים, אז גם התייחסו יפה לפולנים, התייחסו יפה לפינים, והיהודים, בייחוד היהודים הדתיים או הציונים, נראו ליפנים כמשהו חיובי מאוד, שאפשר להשתמש בו נגד השלטון ברוסיה. נכון. אז בהחלט אני יודע שהיום יש דעות חיוביות מאוד, או לפחות יש עניין ביהדות ובישראל ביפן, אבל גם להפך. כפי שאתה יודע, נכון. בישראל היום יש עניין עצום ביפן, אם זה מבחינת הסטודנטים, החוגים שלנו, החוג ללימודי אסיה, הוא מבין החוגים הגדולים ביותר במדעי הרוח, יחד עם לימודי המזרח התיכון. כך זה גם באוניברסיטאות נוספות שמלמדות את לימודי יפן בארץ, שזה אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת חיפה, אוניברסיטת בר אילן, ואפילו במכללת תל חי. יש עניין עצום, יש עניין עצום באומנות יפנית. מוזיאון טיקוטין בחיפה, הוא אחד החלוצים והיחידים בעולם שמציג אומנות אך ורק יפנית. יש זרם בלתי פוסק גם של תיירים יפנים שמגיעים לכאן, אך בעיקר גם של תיירים ישראלים בקבוצות וביחידים שנוסעים ליפן. ולאחרונה התרבות הפופולרית היפנית, האנימציה והמנגה מכה גלים בקרב צעירים וצעירות רבים בישראל. והספורטים היפניים. וכמובן, אומניות הלחימה היפניות, שהן גם כן מאוד פופולריות. מהו ההסבר לדעתך? מדוע יפן מהלכת קסם כה רב בקרב ישראלים? אנחנו נמצאים ממש בקצוות השונים של היבשת האסייתית. כן, זה שהקצוות זה פחות מרשים את היפנים. כל אסיה פחות מעניינת אותם. כלומר, תרבות הקוראנית לא מלמדת, מעניינת אותם, תרבות ההודית לא מעניינת אותם, תרבות הסינית לא מעניינת אותם. מחפשים משהו יפה ועתיק. העתיקות הייתה תמיד חשובה ביפן, תמיד ניסו להראות שהם יותר עתיקים מהסינים. והנה פה יש להם עם קטן שהוא סופר עתיק, והוא גם יותר עתיק מהנצרות, כאילו הוא אביה של הנצרות או האם של הנצרות. והיות שהיפנים תמיד היו רגישים למעמד, לדרגה החברתית, כמו שרצו לראות את עצמם כגבוהים יותר, ההשתתחות הזאת או התקשרות ליהודים ויהדות מעלה את ערכם בעיני עצמם. שהיהדות יש בה כאיזה סוד של הצלחה. הם אומרים, מה זה יהדות? מה זה יהודים? זה איינשטיין. הוא היהודי הכי ידוע ביפן, איינשטיין. זה רוטשילד. כלומר, יהודים, כאנשי מדע, כאנשי כספים. ופעם גם אמרו על יעקב שיף, שהם עוזרים ליפן. אבל מצד שני, מצד שני, היפנים היו תמיד חשופים לספרות האנטישמית. כלומר, המסקנה שהיהודים הם עם מאוד מוצלח, מאוד חכם, מאוד עשיר, אבל מאוד ממזרים. כלומר, היהודים עושים את הכל בשביל להרוויח כסף, והמטרה שלהם היא, כמו שכתוב בפרוטוקולים של זקני ציון, היא להשתלט על העולם. ועד היום הספר של הפרוטוקולים של זקני ציון נמכר בחנויות היפניות, כי זה כאילו פותר להם את החידה למה היהודים כך מוצלחים. אבל יש כאלה שאומרים, היהודים מוצלחים כל כך ושולטים בעולם, הלוואי עלינו. כלומר, גם אנחנו רוצים להיות כאלה מוצלחים, גם אנחנו רוצים שכל ילד יהיה איינשטיין וכל אבא יהיה רוטשילד. זאת אומרת, הפרשנות היא שונה. צריכים ללמוד מהיהודים, להתיידד ליהודים. לכן חלק גדול מהאהדה של היפנים לישראל וליהדות היא בגלל הדימויים של היהודי העשיר והגאון. ולגבי ישראל, הקסם של ישראל ביפן, אני חושב שהזכרת בתחילת דבריך את התפקידה של יפן כאקזוטית מצד אחד, מעניינת אך בלתי מסוכנת. ונעימה. ונעימה. ואם יורשה לי גם להגיד לקראת סיום,
שאתה תרמת לכך תרומה רבה. גם ההוראה שלך באוניברסיטה, וגם הספרים שכתבת, יפן המסורתית, יפן המודרנית, הם האורים והתומים של לימודי יפן בארץ ישראל. הספר האחרון, יפן במבט אישי, לדעתי ספר חובה לכל מי שרוצה לבקר ביפן או רוצה היכרות עם התרבות היפנית. אז אני שמח ואני גאה להגיד שגם לך, אני בטוח, יש חלק גדול בעניין העצום והגדל של ישראלים ביפן. תודה שאתה אומר את זה. תמיד נעים לי שנקבל משוב ולראות שזה לא היה לשווא. אני שמח שמדי פעם אנשים באים אליי ואומרים, שמענו אצלך שיעור, רציתי לשמוע שיעור ולא היה מקום. הרבה, ואני שמח לדווח שעדיין יש עניין רב בשיעורים על יפן. אני שמח שאתה ממשיך את המסורת, ותלמידים באים נוהרים באוטובוסים לשיעורים שלך. באוטובוסים, כמובן. ואני חושב שמה שאנחנו לומדים היום, גם שמדובר על תרבות ועל היסטוריה מרתקת, ויש הרבה מאוד ללמוד על יפן, אבל יש גם הרבה מאוד ללמוד מיפן. מה לדעתך באמת כדאי ללמוד? מה היית מציע לחוקרים צעירים בתחום של יפן ללמוד על יפן? ובכן, קודם כל ללמוד יפנית. היא כל מה שרוצים לחקור את יפן בלי לדעת יפנית, זה כמו לחקור את ארצות הברית בלי לדעת אנגלית. ויש המון דברים ביפן שהם לא נחקרו. בחברה היפנית, בהיסטוריה היפנית. אם בא סטודנט ושואל אותי מה כדאי לכתוב דוקטורט, הייתי אומר, תבחר איזה דמות, אדם, תכתוב עליו ביוגרפיה חדשה. ביפן כתבו על כל אחד, אבל לפעמים זה שטחי ולפעמים זה שבלוני. יש בהחלט מקום לפתוח לדבר על כל אחד. למשל, הגיבורים של תקופת מייג'י. או אפילו לגנרלים ואדמירלים במלחמת העולם השנייה, מי שמתעניין בהיסטוריה צבאית למשל, על הכלכלה היפנית, יש המון מה לכתוב, למה כך הצליח בתקופת מייג'י, ולמה זה קרס בתקופתנו, ואיך כלכלה משפיעה על חברה, והחברה משפיעה על כלכלה, וגם יחסי החוץ של יפן, לראות אם יפן מעוררת חרדה, מה שאנחנו מניחים שכן, או אם יפן מעוררת אהדה ורצון להידמות, ללמוד מיפן. אני חושב שגם זה וגם זה. בישראל, אני לא חושב שיפן מעוררת חרדה, אבל יש המון דברים שאנחנו כישראלים יכולים ללמוד מיפן, לאו דווקא בתחום המחקר, בתחום היום-יום. דייקנות למשל. מישהו יכול לכתוב דוקטורט על הדייקנות היפנית, כלומר, איך הגיעו שעונים ליפן, ואיך קראו להם בהתחלה, והאם היה צריך לשנות אותם. כן, כי בתקופה היפן המסורתית, השעה הייתה שונה מהשעה שלנו. נכון. היה צריך להתאים אותם. אבל יש גם דברים אחרים על אישום, למשל, ביפן, על שתיית אלכוהול ביפן, על לוויתנים, שזה כיום נושא כן. של ויכוח, לוויתנים ביפן. מעניין. זה מעניין מאוד. מבחינת הזמן שהזכרת, אני חושב שכאן תפיסות הזמן ביפן וישראל, אלה הם, לפחות לי נראים דברים מאוד שונים אחד מהשני. זה מעניין. אני גם כן, אני מסכים איתך, ואני חושב שתקופת מייג'י היא תקופה מרתקת. זו התקופה שבה החברה האנושית עשתה את הקפיצה אולי הגבוהה ביותר בהיסטוריה. אבל גם התחומים היומיומיים, תחומים שקשורים בחברה ובתרבות העכשווית של יפן, הם תחומים מרתקים, ואני רואה יותר ויותר סטודנטים פונים לתחום הזה. תודה רבה. תודה לך.